תורת הקורבנות שפותחת את חומש ויקרא מצויה בשבעת הפרקים הראשונים. 5 הפרקים הראשונים פרשת ויקרא, 2 הפרקים האחרים בתחילתה ובחלקה של פרשת צו. 7 הפרקים הללו מתארים את הקורבנות השונים בשני מעגלים. פרשת ויקרא מתארת את העולה בפרק א', המנחה בפרק ב', השלמים בפרק ג', החטאת בפרקים ד' וחלק מפרק ה', והאשם בשאריתו של פרק ה'. נסתיימה פרשת ויקרא, פרק ו' פותח את פרשת צו, ושוב, זו תורת העולה, ולאחר מכן זו תורת המנחה, ולאחר מכן זו תורת החטאת, ולאחר מכן וזו תורת האשם, ולאחר מכן וזו תורת זבח השלמים. מדוע בחרה התורה לתאר את הקורבנות בשני מעגלים? אין זה מענייננו בשלב זה, למרות שזו שאלה חשובה בהבנת המבנה של החומש. אני רוצה להתייחס להבדל בסדר. בעוד שפרשת ויקרא, הקורבנות נפתחים בעולה, במנחה ובשלמים, ולאחר מכן החטאת והאשם, בפרשת צו הסדר הוא שונה. תורה פותחת בעולה, במנחה, בחטאת ובאשם, ולאחר מכן השלמים. השלמים שבפרשת ויקרא הופיעו במקום השלישי, נדחקים בפרשת צו למקום החמישי. על מה ולמה? קורבנות בפרשת ויקרא מסודרים לפי המניע של האדם שמביא אותם. העולה, המנחה והשלמים הנמצאים בתחילת הפרשה הם קורבנות נדבה. אותם מביא האדם מיוזמתו, מרצונו. נכון שיש גם עולות חובה, בוודאי קורבנות ציבור, אבל התורה מציגה אותם בפרשת ויקרא כקורבנות נדבה. רק לאחר מכן, בפרקים ד' וה', עוסקת התורה בחטאת ובאשם קורבנות החובה. פרשת צו מדרגת את הקורבנות לפי סדר קדושתם. העולה, המנחה, החטאת והאשם קודשי קודשים הם. השלמים קודשים קלים. זה פשר הסידור של הקורבנות בפרשת צו. נראה שישנה משמעות גדולה לעובדה שתורת הקורבנות בתורת השם פותחת בקורבנות הנדבה. אולי היינו מצפים, לאור התקופה בה ניתנה תורה, שאיך שמוקם המשכן, מיד יופצצו ישראל בחובותיהם להביא קורבנות לשם. בעבודת האלילים, זה היה הדבר המרכזי, הנתינה. ופותחת התורה ואומרת, אתה רוצה? תביא. בנינו משכן, הקמנו אותו, חנכנו אותו בסיומו של ספר שמות, ועתה המשכן פותח את שעריו בפני מי שמעוניין לעבוד את הקדוש ברוך הוא בדרך הזאת. אם אתה מעדיף להביא תרומה לבית הכנסת, לתורה אין בעיה. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. אם הוא רוצה, המשכן פתוח לו. ואם הוא מעדיף דרך אחרת, אין בעיה. זאת יחסה של התורה לקורבנות, יחס שמשתקף אחר כך בדברי הנביאים, כאשר העם חשב שבזה תלוי קיומו, וזה עיקר עבודת השם. באה התורה ומכריזה בעצם הסידור של תורת הקורבנות, להפך. הקורבנות הם חסד, שנותן לנו הקדוש ברוך הוא את האפשרות לבוא לפניו עם קורבנותינו. אבל מי שהדבר איננו נראה לו, יכול לבחור לו דרכים אחרות בעבודת השם.